אהלן כולם, מה נשמע? ככה, רצינו שיהיה לכם סיור מעניין ושתוכלו ליהנות בסיור ותוך כדי לעבור חוויה תחרותית ומעניינת. אז בעצם אנחנו עכשיו נעשה את הכללים, אני אסביר את הכללים למשחק, ובעצם על פי זה הקבוצה המנצחת בכל שכבה תקבל איזה צ'ופר. המשחק הוא כזה, אנחנו בעצם עושים סיור לדמותו של הרב אריה לוין. כל אחד עובר ב4-5 תחנות. על כל תחנה מקבלים ניקוד שכולל שיתוף פעולה של כולם, זמן, ביצוע המשימה והבנת התוכן, איך זה נמדד בדיוק. אז ככה, בכל תחנה יהיה לכם מדריך מקבוצת המדריכים שיעמוד וייתן לכם את המשימה הבאה, ובעצם אחרי שאתם מסיימים את המשימה אתם צריכים לבוא להראות לו שסיימתם ולשלוח למדריך הכיתתי שלכם, השכבתי שלכם, את המשימה עם התשובות בפלאפון, וברגע שהוא רואה שבאמת עניתם כמו שצריך, הוא נותן לכם את היד לתחנה הבאה. בסדר, אחרי שסיימתם את התחנה הזאתי, אתם מגיעים לתחנה הבאה, שם מחכה לכם מדריך נוסף. גם שם אתם מקבלים את המשימה, אחרי שסיימתם אתם שולחים את התשובות למדריך השכבתי שלכם, שאנחנו נפרסם את שמם בקבוצה השכבתית, וכן הלאה וכן הלאה. סיימתם עוד משימה, הוא אישר לכם, אתם עוברים לתחנה הבאה. בסוף אתם מגיעים לתחנה הסופית, שם אתם מקבלים ממנו הדרכה. בתחנה הזאת, בניגוד לקודמות, הציון יהיה גם על ההקשבה וגם על ההשתתפות אחרי זה, על פי השאלות שישאל אתכם באותו תחנה, אבל בעיקר על ההקשבה היפה והיחס הראוי להדרכה של חברים שלכם. זה בתחנה הזאת. כל התחנות הראשונות יהיו בעצם על הביצוע שלכם, על רמת הביצוע, כמות הזמן שיתוף הפעולה של כולכם. דהיינו, אם יש לי 10 אנשים בקבוצה ורק 3 עושים וכל 7 האחרים משחקים בפלאפון, אז ירד לכם על שיתוף פעולה. אם כולם משתתפים וכולם יודעים את התשובות וכולם חלק מהחוויה, והמדריכים בשטח רואים שכל הקבוצה הייתה כזאתי, עלה לכם המספר להכי הרבה שיתוף פעולה. זה לגבי זה. שוב, בסוף מי שיצליח בהכי הרבה תחנות ויעשה הכי הרבה שיתוף פעולה בהכי מעט זמן הוא המנצח. זה לגבי זה. עכשיו, כל שכבה מתחלקת למספר קבוצות, הרמים יודעים כמה. בכל קבוצה צריך שיהיה לפחות 2 פלאפונים חכמים. עדיף 1 חובה, 2 עדיף. 1 זה בעצם כדי לקבל את הנקודות הבאות בסוף הדרך, שאתם מקבלים אותם כל פעם מהמדריך שאמרתי, המדריך השכבתי, מהקבוצת מדריך הטיולים. והשני כדי לפתור כל מיני יחידות דרך הפלאפון במידת הצורך. זה לגבי זה. עכשיו, בכל מקום שתהיו בו בעצם, יהיה לכם כמה סיפורים על הרב אריה לוין, שאתם תצטרכו לקרוא, להבין, ואחרי זה לענות על שאלות שלהם. זה יכול להיות גם תמונות של מקומות שקשורים לרב אריה לוין, או תמונות של משפטים שהוא אמר, וגם אותם אתם תצטרכו לנתח ולענות. הולך להיות מגניב, מטורף, תבואו עם הרבה מרץ והרבה שמחה, ואם תרצו זה יהיה חוויה אגדית. הכל תלוי ברצון ובשיתוף פעולה שלכם, ואני בטוח שזה יהיה מדהים. לאחר מכן, אחרי הפעילות הזאת שתארך כשעה ורבע, שעה וחצי, אנחנו הולכים לשיחה של אורי שכטר בבית קנדה, ולאחר מכן יהיה לכם ארוחת צהריים מפנקת של פיצות. לאחר מכן יהיה שיחה של הרמים, כל אחד עם כיתתו, ולאחר מכן ירידה לכותל, ולאחר מכן שיחה אחרונה של הרב וולפסון, בהקשר של כל העשייה שלו למען הר הבית. לאחר מכן אנחנו נחזור וניקח את התיקים, שכנראה נשאיר אותם בבית קנדה, זה ייסגר סופית מחר, אבל זה התכנון שהם יישארו בבית קנדה מתחילת היום, כך שלא תצטרכו להיסחב איתם. מזכיר לכולם להגיע עם כובע, נעליים וליטר וחצי מים. מי שיכול שיקנה בחנות, זה לא אמור להיות קשה. וזהו, ניפגש, יאללה תותחים. לילה טוב.